ואני רוצה להודות לאזרחית. לפעמים זו דוגמה קלאסית, החוק הזה, איך שאזרח אחד נחוש, במקרה הזה אזרחית נחושה, עורכת דין בשם מרים קריכלי, שבזמנו עברה בעצמה את כל התהליך הזה, אבל לא הסתפקה בזה, היא היום עורכת דין פעילה ומאוד פעילה, אלא היא מקדישה המון תשומת לב לעזור לעורכי דין עולים ממדינות שונות לעבור את התהליך ולהדריך אותם ולהסביר להם, כי זה באמת יחסית אירוע מסובך, מה כן מגיע לך ומה לא, והיא כבר שנים רבות מנסה לדפוק על דלתות הכנסת בניסיון לתקן את האנומליות האלה. איכשהו הגיעה אליי, וכאמור בהתחלה לא האמנתי לה שזה המצב החוקי, כי לא הכרתי את הפרטים האלה בחוק לשכת עורכי הדין, אבל כשהיא פתחה בפניי את הספר, מה שנקרא באינטרנט, והראה לי שזה אכן מצב החקיקה, והתגייסתי לעזור לה, ובזכות הנחישות שלה, אותה בחורה בשם מרים קריכלי, נולד החוק הזה, הוא רשום על שמה במידה רבה מאשר רשום על שם וחבריי, כי היא מיקדה אותנו לנושאים שדורשים תיקון, ובעזרת השם התיקון הזה יעשה כמה שיותר מהר וייכנס לספר החוקים במדינת ישראל. אני קורא כמובן לחברי הכנסת לתמוך בתיקון העוול הזה ולתמוך בהצעת החוק. תודה רבה.